לפני שנראה טבלה מעניינת, אולי עונה על השאלה, שאלות שתשאלו, ואפילו ספר שלהם נכתב על זה. ארז סדמו כתב ספר, מדוע אתה מצביע ימין ומקבל שמאל, והעבדה ברורה. רואים כבר מפינוי סיני, עד ימינו נתניהו קצת קשה לו לעקור מקומות של בדואים, כל זאת זה לבנות. רואים את זה בעליל, מי אמרנו פינוי סיני, דרך ההנתקות, השרון, כל הימינים משום עברו סמלים, אפילו נתניהו. אלא שאלות טובות, ברור שאלות טובות, הספר תדע לקרוא את התשובה. מה הוא אומר, אני לא יודע. בכל זאת, כשאלה שאלה זאת גם שואל חבר כנסת לשעבר, אריה אלדד ראיתי, דפנה אליאל. בכל זאת, שאל גם, מדוע נדמה שראשי ממשלות מהימין משנים את עמדותיהם ונוצאים שמאלה, כשהם מגיעים לחס רשות הממשלה? לא נדמה, זה בי נדמה, מדוע נדמה. זה ברור יותר ויותר, רואים. בכל זאת, נו, מה התשובה? יש פסוק מעניין, במשלי. פלגי מים לב מלך ביד השם, על כל אשר יחפוץ ידנו. מעניין שבאמת יש גם פתגם ידוע, לב מלך השרי ביד השם, שזה יותר נמצא בפיוט ישן. נכון, איך שלא יהיה, המציאות היא, מה ששלמה המלך אומר, שלב מלך, לא רק מלך, שרים באמת גם ביד השם, על כל אשר יחפוץ ידנו. הוא מעטה אותו לפי הזכיות של עם ישראל, שעם ישראל לצערנו פוגעים בתורה ולא ראויים למה שרוצים אותם צערים מלאכים. לפני זה הכל, ניתן לכם את הכל, כבר הכל, כל את ישראל, הכל, מה, בלי, ברגע שבאים, מצטערים זה. מה איך אומרים שם? מה שאומרים מפה לא רואים משם, לא יפה. בכל זאת, האמת היא, לא צריך לכתוב ספר הזה, אז האמת היא שישראל, לזכות לישראל, צריך שמירת שבת, צריך שמירת... איך כתוב? אם חס ושלום פוגעים בעריות, תקיע ארץ אתכם, מקיע אתכם. תעשו את הכל, תבטיחו, כן, ימין, אנחנו ימין, ימין השם וזרחה, אל כאלה אנחנו... נעשה הכל, ואין רואים בפירוש שזה לא צריך פה, זה לא דמיון, זה המציאות. אם כן, אז זו התשובה, פלגי מים, לב מלך ויד השם על כל אשר יחפץ ידנו. עשינו טבלה מזמן למעשה, לראות מה קורה עם ממשל ישראל בשנה הזאת. אז יש פה הופעה, חידה של ממשל ישראל עם השנה מתשע"ח, נו כן, השנה הזאת, אמרנו הרבה פעמים שעניין משיח, השנה היא תשע"ח, בגלל שזה מזמן בריאת האדם הראשון. מה שתשע"ט, זה בגלל שמונים מבריאת העולם שהייתה שבוע לפני האדם הראשון, ועניין טוב לגבי יובלות, שמיטות, שנים מעוברות, מובן. אבל לגבי משיח, סדר עולם אלה ואחרים גם, אומרים שהמניין היום תשע"ח, שמונה, זה גם מתאים, גם שנה רגע למשיח. רואים פה את המשיח, מופיע, יכול ממשל ישראל משיח. לא הממשל ישראל עכשיו המשיח, אבל אם ירצה השם, התופעה הזאת תהיה. אם כן, משהו פה, ממשל ישראל, תשע"ח, כן, ואני אומר התשובה, כי תבוא אל ארץ משותיכם, אשר אני נותן לכם, כן, ההבטחה שנבוא לארץ, יפה. ועוד פעם, שבתם אל רשויותכם, וזה לכם, ברור שהתנועה היו תשובה, שכתוב בו תשובה. רק רציתי לדעת אם איפה הימין והשמאל, שהימין הופך לשמאל, גם יש כאן איזה... איזה רמז, שמנו ימין, יצא הפוך, יצא שמאלה, בסדר, אבל כשחיפשנו את שמאל, יצא ימין לשמאל. איך מתחילים ימין? שמאל לשמאל ימין. יכול להיות, מעניין שבמה שמופיע פה, לוק קטן של ימין, והגבלה, הגבלה מאוד משמעותית. זהו זה, כמובן שממשל ישראל, שלצערנו, פוגע בתורה, בקדושה, באחרי הישיבות, וכל מה שמזכה את ישראל לארץ, אז לא פלא ש... צריך להחזיר שטחים, צריך זה, ונתניהו קשה לו. קשה לו לעקור אפילו שם איזה... לא יישוב, מה, כמה בתים של בדואים, ולא לבנות, בכל זאת. ההסבר הוא שיש לנו תרבות אנשים חטאים, כן?
זה התרבות שלנו היום, זה תרבות אוהבינו, כן, לוקחים מהגויים, אין תרבות ישראל, אין קדושה, אין צרה, אין יופי, רק זה מה שלוקחים מהחטאים, תרבות אנשים אחרים. זה לא פלא שלכן מצב כזה מביא שמי שמצביע ימין מצביע שמאל, כן, שמאל, שמאל פיפו. וזו התשובה, לא צריך לכתוב ספר שלם על זה, כן, ספר שלם זה טוב, להביא את העובדות, אבל מדוע אתה מצביע ימין ומקבל שמאל? זה ההסביר, פלגי, זה הפסוק במשלי, פלגי מים למלך ויד יסיסם, או כל אשר יחפש יתנו, וזה מה שבאמת היום כבר יותר, לב מלך ושרים ביד השם, שזה כבר נכתב באיטיות ישר. אם כן, טבלה מעניינת, חשובה ואקטואלית, ייתן השם ונבין שזה האמת, ורק האמונה בשם, לדעת שלב ישראל ביד השם, ולכן הרבה יבטיחו לכם, כולם, בנט, כולם, שאנחנו, כשאני יצא ביטחון, אם אני אהיה, זה עושר, כלכלה, מפותחת, כל ההבטחות היפות לפני הבחירות, ברגע שמגיעים לשרים, מלכים, סבב, הלב כבר לא ביד שלהם, זה הקדוש ברוך הוא, הוא שקובע מה יהיה, וכשחס ושלום פוגעים בקדושה, בעריות, נותנים למלך, אשר ככה בדרך, עכשיו זכר, רפי ידיים, רפי ידיים במצוות, דרך אגב, רפדים זה המקום הראשון שנתנו למצרים, שם הייתה תחנה ראשונה, חגיגה, ואז זה מרמז לנו, מה שנתנו, רפו ידיהם בתורה המצוות, בייחוד בתקופה של אז, נחלינו. לא היה כל כך הרבה בלי שבת מהיום. בכל זאת, השם יעזור ונגיע, אם ירצה השם, לבוא אל הארץ, חשבתי לכם, ממשל ישראל שיהיה ביד המשיח, כן, ואת התרבות של אנשים נזרוק החוצה, לא עלינו איזה תרבות, ואז נעשה תשובה, דרך אגב, זו תשובה מאוד מינימלית בתורה, ושבתם מהיסטוריה שנתת לכם, כן, טבלה. מעניינת, אקטואלית וחשובה לימים אלה.